מה קורה, קהילה יקרה, איזה כיף שאתם מצטרפים לעוד פרק חדש, וכן, כן, זה פרק שני השבוע, כי זה נושא שהוא סופר חשוב לי. אני רוצה שהיום נדבר על מה לא לעשות בקיץ, כי הימים האחרונים חמים בטירוף, ומאוד מאוד חשוב לי שנדבר על הנקודות האלה. שנייה לפני שאני צוללת פנימה, מזכירה לכולם, אתם שאלתם אותי איך אפשר מהפרק הקודם להירשם להרצאה, אז שנייה עוד פעם על ההרצאה, יום רביעי הבא, שבוע הבא, בשמיני לחודש, יש הרצאה חינמית. כל מי שרוצה להצטרף, אני מוסיפה קישור פה בתגובות ובדסקריפשן, אז אתם יכולים להירשם, זה דרך רשימה שמית, תרגישו חופשי, אני יותר מאשמח כמובן לראות אתכם. מצטרפים חדשים, שזה פעם ראשונה שהגעתם לוידאו הזה, אז קודם כל ברוכים הבאים, אם אתם אוהבים את התוכן, אם אתם אוהבים את הסדרה, אם אתם אוהבים את ההרצאות, אז כמובן, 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 תירשמו לאתר, תעשו סאבסקרייב, אל תשכחו ללחוץ על הפעמון, שזה עוד משהו שחשוב לי להגיד, כי הרבה שואלים אותי, למה לא קופצות להם נוטיפיקציות שאני מוציאה פרקים חדשים, או שבעצם עולה איזושהי הרצאה לאוויר. אז זה בדיוק מהסיבה הזאת, אוקיי? זה הפעמון הזה, לפעמים אנחנו לא שמים לב לדבר הזה. תלחצו על הפעמון, וככה כל פעם שעולה פרק חדש, מן הסתם תקבלו התראות ותדעו שעלה פרק חדש. לגבי מי שחדש ומי שתוהה מה זה אומר פרק חדש, אז קודם כל ברוכים הבאים לסדרה של אני רק שאלה. הקונספט הוא ממש ממש פשוט. יש לכם איזושהי שאלה, משהו שאתם רוצים לדעת, משהו שמעניין אתכם בעולם האילוף, תרשמו פה בתגובות ונגיע לזה ונעשה על זה כמובן פרק בעתיד שיעלה עם שאר הפרקים בסדרה. אז יאללה, בואו נצלול פנימה שנייה, בעצם דבר אחרון לפני שאנחנו צוללים פנימה. ביקשתי את זה גם בפרק הקודם, אני מאוד מאוד אשמח בשביל שאני אוכל להתאים את התכנים אליכם ולהכיר אתכם טיפה יותר. אז קודם כל תרשמו לי איך קוראים לכלב שלכם, אם יש לכם כלב ובן כמה הוא. אוקיי? כי אם יש לנו פה הרבה גורים, נעשה תכנים על גורים. אם יש לנו כלבים שהם יותר בוגרים, נעשה תכנים על כלבים יותר בוגרים. אז תרשמו לי את הגיל של הכלב שלכם בתגובות, וככה גם אני טיפה אכיר אתכם יותר לעומק, מבטיחה להגיב לכולם, וגם נעשה את התכנים יותר מותאמים. וזהו, אחרי שסיימתי למלמל ולברבר על הדבר הזה, בואו נצלול פנימה. אז מה לא לעשות בקיץ, ומה מאוד מאוד חשוב שנדע לקראת הימים החמים שקורים כבר עכשיו, והולכים להמשיך איתנו, ואיך שהקיץ בישראל כמעט לחצי שנה הקרובה. אז קודם כל בואו נבין בכלל מה עובר על הכלבים שלנו בקיץ, ואיזה טעויות אנחנו יכולים לעשות עוד לפני שבכלל יצאנו לטיול, ולמה כלבים יכולים לקבל מכת חום? זאת אומרת, למה הדבר הזה בכלל יכול לקרות? אז קודם כל סוגי כלבים. ולמה הכוונה שאני מדברת על סוגי כלבים? זה גם גזעים ולא רק גזעים, אבל חשוב לשים לב לעובדה שהכלבים שלנו לא יכולים להזיע, אוקיי? כשאנחנו, בני האדם, רוצים להתקרר, הגוף שלנו מתחיל להזיע בשביל שנוכל לקרר את עצמנו. הדרך של הכלבים שלנו לקרר את עצמם זה ההלחתה, אוקיי? זה הדבר הזה. עכשיו, ככל ששטח הפנים יותר גדול, זאת אומרת, ככל שהאזור של האף יותר ארוך, יש יותר שטח של לפתוח את הפה ולהלחית. ככה יש סיכוי הרבה יותר טוב שהם יכולים לקרר את עצמם. חברים שיש להם פה כלבים שהם יותר קטנים, כלבים עם פרצוף יותר פחוס, אוקיי? פיקינזים למיניהם, שרפיים, דברים שבעצם לא מאפשרים את השטח פנים הזה של לפתוח את הפה. שימו לב, זה כלבים שהם יותר רגישים לשינויים האלה של החום, וזה כלבים שיכולים להתחמם יותר מהר, אז מאוד מאוד חשוב שנהיה מודעים לדבר הזה. הדבר השני זה תספורת, חברים, זה ביג נו נו, וממש ממש חשוב לי שנדבר על זה. הרבה מאוד אנשים חושבים, ויצא לי לראות את זה, שאם אנחנו נספר את הכלב שלנו שנעשה לו גלח, אז בדומה אלינו, כמו שאם יש לנו שיער ארוך וחם לנו, אז הכלב שלנו יתקרר, אבל האמת היא הפוכה לגמרי, אוקיי? אין שום בעיה אם לעשות תספורת לכלב, כשעושים את זה אצל מישהו מקצועי, אבל חשוב להבין שהפרווה של הכלב, בדיוק כמו שהיא מחממת בחורף, היא גם מקררת בקיץ. למה הכוונה? תחשבו שהפרווה מייצרת שכבת בידוד, אוקיי? זאת אומרת, אם קור לא יכול להיכנס פנימה, זה אומר שגם חום לא יכול להיכנס פנימה. ואם עכשיו אנחנו גילחנו את הכלב שלנו, או לקחנו אותו למספרת כלבים שקיצצו אותו על אפס, אנחנו לא רק שלכלב שלנו יהיה יותר חם בקיץ, למרות הפרווה שלו, יש גם סיכוי מאוד מאוד גדול שהוא יקבל קביעות חום, כי בעצם האור שלו עכשיו מאוד מאוד חשוף לשמש. אוקיי? אז זה משהו שמאוד חשוב שנשים לב אליו, ולא נעשה את התספורות האלה לכלבים שלנו.
הדבר הבא, חבר'ה פה שמסתובבים עם מחסום, בין כי הכלב מוגדר ככלב מסוכן, בין אם יש לנו כלב שהוא נשנשן, או בין אם יש לנו כלב שהוא טיפה יותר פחות חברתי, או כל סיבה אחרת, שימו לב, גם מחסום זה פקטור מאוד מאוד חשוב, וצריך לדעת איזה מחסום אנחנו קונים. כמו שאמרנו קודם, הדרך של הכלבים שלנו לקרר את עצמם, זה בעזרת הלחתה, אוקיי? זה בעזרת הדבר הזה. מה שאומר שאם אנחנו מביאים עכשיו מחסום, אנחנו צריכים שלכלב שלנו תהיה יכולת להמשיך להלחית. למשל, כמו המחסמים של חברת בסקרוויל, שזה נראה כמו רשת שמאפשרת לנו גם להביא חטיפים, וגם מאפשרת לכלב שלנו לפתוח את הפה ולהלחית. כל המחסומים שהם סגורים לגמרי, מחסומים שלא מאפשרים לכלב לפתוח את הפה, זה יכול להיות מתכון לאסון בקיץ, אוקיי? כי זה אומר שהכלב שלנו לא יכול להלחית, ואם הכלב שלנו לא יכול להלחית, זה אומר שהוא לא יכול להתקרר. אז בסדר, חברים, מאוד מאוד חשוב לי, אם אתם כן משתמשים במחסום, שימו לב שגם על המחסום עצמו רשום, ואתם רואים שהכלב מסוגל לפתוח את הפה ומסוגל לעשות את העניין של ההלחתה. מה לגבי טיולים? מה חשוב לנו לדעת בטיולים ומה נעשה בטיולים? אז בואו נתחיל ממשהו שהוא יחסית טריוויאלי, אני חושבת שכולנו מכירים את זה, אבל חשוב לי שאני לעבור על הנושא הזה. שעות הטיול, חברים, קודם כל, אמצע היום, כמו שהולכים לים, מכירים את זה, בין 10 ל-4, נחשבות שעות מאוד מאוד חמות. יש סיבה שהן נחשבות שעות מאוד מאוד חמות, ויש סיבה שבשעות האלה גם אנחנו נשרפים הרבה יותר. אז קודם כל בואו ננסה להעביר את הטיולים שלנו לשעות שהן טיפה יותר נוחות. ננסה לצאת בשעות יותר מוקדמות בבוקר, ננסה לצאת בשעות טיפה יותר מוקדמות, יותר מאוחרות בערב, אוקיי? ננסה לא לצאת בשיא החום החוצה. עכשיו, ברור לי שאנחנו לא תמיד יכולים לעשות את זה, ובטח שבטח שאם יש לנו גורים שרק התחלנו איתם את העניין של הצרכים וכל היכולת התאפקות, אז מה עושים אם אנחנו כן יוצאים? כי כן, אנחנו יוצאים גם בשעות היותר חמות, גם אני יוצאת עם הכלבים שלי, אין מה לעשות, זה החיים, זה מה יש לנו, אבל מה כן חשוב לדעת? אז קודם כל הכלבים שלנו, הכפות רגליים שלהם, מראש האור שם הרבה יותר מחוספס בשביל שהם לא ירגישו את החום. אבל איפה הטעות שאנחנו עושים? הרבה מאוד פעמים אנשים בלי לשים לב מבקשים מהכלב שלהם או לשבת למשל ליד מעבר חצייה או שאנחנו עומדים איתם במקום. תחשבו שברגע שעמדנו במקום, אז מה שהכלבים שלנו, כמו שמכירים את זה, למשל יצא לכם פעם לרוץ על חול שהוא ממש חם, אז כשאנחנו רצים מהר, נכון, אנחנו כל פעם מחליפים את הרגליים, תראו לעצמכם שאתם צריכים לעמוד בלי תזוזה. אוקיי? הדבר הזה מתחיל להיות ממש ממש חם. אם אנחנו מבקשים מהכלב שלנו לשבת או לשכב, אז בכלל, אנחנו כבר לא מדברים על האור הזה פה, נכון? על כף היד אנחנו מדברים על כל שאר הגוף שלהם. אז שימו לב שאם יצאנו בשעות שהן חמות, ואנחנו רוצים שנייה לעמוד, לשבת, כל דבר אחר, אנחנו נחפש מקום עם צל. אם אנחנו הולכים על מדרכה בלי צל, ננסה כמה שפחות להישאר, לעמוד במקום, לבקש מהכלב לשבת, ולא להגיע למצב שאנחנו נמצאים שם בצורה סטטית. הדבר הבא זה בחירת משטחים. חברים, זה משהו שהוא סופר סופר חשוב. תחשבו שהמדרכה באופן כללי הרבה יותר חמה למשל מהדשא, אוקיי? אז אם אנחנו הולכים באזור שאנחנו יודעים שיש שם דשא, או שאנחנו יודעים שיש שם טיפה חול, אז עדיף שנעבור למקום הזה, גם אם אנחנו הולכים על המדרכה, עדיף שהכלב שלנו ילך על הדשא, אוקיי? כי בעצם הדשא הוא פחות חם, או אם אנחנו רוצים שנייה לעצור, או לעמוד, או לשבת, עדיף שזה יהיה באזור שיש שם דשא, או אזור שיש עצים, וככה בעצם אנחנו מונעים את המגע החם הזה בתוך הכפות רגליים של הכלבים שלנו. אבל מה נעשה לגבי האנרגיה, אוקיי? זאת אומרת, אחד מהדברים שבשבילם נועדו הטיולים, וזאת הסיבה שאנחנו עושים את הטיולים, זה בשביל לפרוק לכלב שלנו אנרגיה. אז אם אנחנו אומרים שאנחנו יוצאים בשעות שהן טיפה יותר מאוחרות, אם אנחנו מגיעים למצב שהכלב לא יכול לרוץ יותר מדי כי חם בחוץ ואנחנו לא יכולים להישאר, אז מה אנחנו כן יכולים לעשות? אז קודם כל דיברנו על זה המון, אנחנו מדברים על זה בכל ההרצאות, יש עוד דרכים לפרוק אנרגיה, זה לא חייבת להיות אנרגיה פיזית. יכול להיות שבימים מאוד מאוד חמים אנחנו נוציא את הכלב שלנו לטיולים שהוא צריך לצאת בשביל לעשות פיפי קאקי, יכול להיות שנעשה בשעות היותר מאוחרות סיבוב שהוא טיפה יותר ארוך, אבל בכל שאר הזמן בשביל להוריד את הסוללה הזאת ושהכלב שלנו לא יהיה היפר, אנחנו יכולים לעבוד בבית על פריקת אנרגיה מנטלית. מה זה אומר פריקת אנרגיה מנטלית? אתם זוכרים שדיברנו על זה ואנחנו מדברים על זה המון. כלב שחושב או משתמש באף שלו
מתעייף, זאת עובדה. עבודה טובה בפריקת אנרגיה מנטלית או 15 דקות של הרחה יהיו לכם שווי ערך לטיול של שעה שתעשו איתו ריצה, אוקיי? אז אנחנו יכולים לעשות למשל פאזלים של חשיבה. יש גם פה סרטון וגם באתר שלי, אנחנו אפילו לא חייבים לקנות, אנחנו יכולים לבנות בבית. אנחנו יכולים לקחת מגבת, להחביא בתוכה חטיפים ולהביא לכלב שלנו להתעסק ולחפש את זה עם חוש הריח. אנחנו יכולים לעבוד טיפה על פקודות, אנחנו יכולים לתרגל שב, ארצה, לבנות טריקים, אנחנו יכולים להתחיל לעבוד על טריקים חדשים, אנחנו יכולים להתעסק בשייפינג, אני מדברת על זה המון בקורס, אבל אנחנו יכולים לפרוק את הכלב שלנו גם בלי לצאת מהבית, וגם בלי שהכלב שלנו יצטרך לרוץ המון. אז זהו חברים, אני מקווה שהטיפים האלה יעזרו לכם, ושהקיץ הזה יעבור על כולנו בשלום, ושטיפה טיפה יתקרר במדינה הזאת, יכול להיות שזה רק אני. מזכירה לכולם עוד פעם, אם אהבתם, תעשו לייק לסרטון, זה מאוד מאוד עוזר לי, תעשו שייר, תשתפו, שיגיע לכמה שיותר בעלי כלבים, ותתחילו לעקוב בשביל להישאר מעודכנים בכל הפרקים הבאים שיוצאים, וההרצאה ביום רביעי היא חינמית לגמרי, הקישור להרשמה, פה אתם יכולים למצוא את זה בדסקריפשן, ויאללה, עד הפרק הבא, עוד הרצאה, מה שיהיה קודם. ניפגש.